ברדיוגרפיה יש רזולוציה לא טובה, מילימטר. קשה מאוד ברדיוגרפיה לעלות על רזולוציה יותר גדולות. באולטרסאונד יש רזולוציות יותר טובות. סיגמה זה הגיאומטריה והכוחות. זה הגיאומטריה והכוחות, זה מאמצים. כלומר, אם בחרנו חומר בתהליך, ואנחנו יודעים איזה מאמצים יש לנו שם, אנחנו יכולים לקבוע את הבדיקה הלא הורסת בהתאם שתהיה הכי זולה. כי כל בדיקה עם רזולוציה גבוהה מייקרת לנו את העלות של הבדיקה עצמה. אם אנחנו מוגבלים בבדיקות לא הורסות, ומוגבלים בבחירת החומר, אנחנו צריכים לתכנן את המאמצים בהתאם. אבל אנחנו מוגבלים מאוד. אם אנחנו מוגבלים בבדיקות הלא הורסות, והמאמצים כבר נקבעו לנו, אני יכול לבחור את החומר בהתאם לפי K1C. אז ככה עובדים עם זה, אני אומר לכם, שוב, זה נשמע על רגל אחת, כי כמובן מאמץ, ולמדתי שזה טנזור, וזה די, או נכון, מתחיל לסבך את העניינים, אבל אנחנו לוקחים את המאמץ הראשי. אוקיי. שוב, איך נוצרים סדקים תמיד יש בחומר. הנה דוגמה מאוד יפה מתוך תקן של חיל האוויר האמריקאי. יש להם תקן למבנה מטוס ותקן למנועי סילון, וחיל האוויר שלנו אימץ את זה. ותראו את המשמעות של השימוש בבדיקות לא הורסות. מיד אנחנו נראה גם איך עובדים עם הגרף הזה, שנגיע להתעייפות. יש לנו פרק בהמשך של התעייפות במכניקת שבר. מה שאתם רואים פה זה מספר המחזורים של החומר, והתעייפות אם זה עומס טרמי או עומס מכני, ופה אתם רואים גודל סדק. עכשיו תראו מה התקן אומר. התקן מבקש ממי שייצר את המנוע סילון, מהמהנדסים, או מהמהנדסים שתכננו את המטוס, תראו לנו מתי תעשו בדיקה תקופתית למטוס. זאת אומרת, תראו לנו איך החישובים שלכם, של הבדיקה התקופתית. בדיקה תקופתית למטוס זה לקרקע המטוס לחודשים, לפרק לו את כל המנוע, לבדוק את הלהבים בבדיקות לא הורסות, את כל מבנה המטוס, זה סיפור, זה לא דבר פשוט. להשבית אותו לתקופה. עכשיו, התקן הוא מבקש מהמהנדסים, תראו לנו איך החישובים המתמטיים שלכם, איך הגעתם למערך בדיקות כמו שאתם מבקשים איתם. כלומר, אנחנו רוצים לדעת מתי לעשות בדיקה תקופתית למטוס, לפני שהסדק יגיע לגודל קריטי, כי סדקים מתקדמים בהתעייפות. אז התקן אומר דבר כזה, עשיתם בדיקה לא הורסת, ולא מצאתם סדק. זה ה-A0 שלנו, מזה נקודת ההנחה שלנו. אנחנו מניחים שבחומר אין סדק. ה-A0, הגודל סדק התחלתי, זה גבול הרזולוציה של הבדיקה הלא הורסת. עכשיו, הסדק מתקדם, עוד נראה איך מחשבים את זה, הוא מתקדם במהלך השירות בהתעייפות. אתם תגידו לי מתי לעשות בדיקה תקופתית, כדי לעלות על הסדק לפני שהוא מגיע לקצב התקדמות מאוד גדול, לממדים קריטיים. אם הבדיקה התקופתית הבאה לא עליתם לסדק, אתם מתחילים את החישוב מההתחלה. זה מה שהתקן אומר. שוב, גם חיל האוויר שלנו אימץ את התקן הזה, גם למבנה מטוס וגם למנוע סילון, תקן מאוד מאוד חשוב לבדיקות תקופתיות. ודיברנו. אוקיי, אז זה אמרנו, יש לנו משוואה לתכנון מאמץ מותר לפי K1C ולפי גודל סדק. יש לנו משוואה לקבוע את הבדיקה הלא הורסת, שוב, מתוך בחירת החומר K1C ומתוך המאמצים. שוב, אפשר להסתכל על המשוואה הזאת. אלה הרזולוציה של בדיקות לא הורסות. נתעלם כרגע מסם, בסדר, זה משהו מיניאטורי, אבל יש לנו כאן כל מיני בדיקות לא הורסות. כאשר הבדיקות הפופולריות שלנו, שיש לכם גם קורס הזה בסמסטר הבא, מי שירצה ייקח, הבדיקות הפופולריות של הבדיקות לא הורסות, זה זרמי מערבולת, צבעים חודרים, חלקיקים מגנטיים, רדיוגרפיה ואולטרסוני, שאלה החמש הנפוצות. שכמו שאנחנו רואים בתמונה, הבעיה היא נקודתיים. שהבדיקות מקומיות, נכון. זאת הבעיה העיקרית היום של בדיקות לא הורסות. יש לנו בעיה גדולה עם זה, שהבדיקות כולם עם גששים מקומיים בלבד, הם בודקים את הבדיקה באזור מאוד מאוד קטן. עוז, אבל הצבעים חודרים מכניסים את כל החלק, זה לא משנה. עדיין החלק יחסית קטן, האמבט הכי גדול בארץ, אתה יודע מה? הוא לא אמבט גדול, הוא כמה מטרים, עדיין לא אמבט גדול. וחוץ מזה, הבדיקה של צבעים חודרים היא לא בדיקה טובה, כי היא מוצאת סדקים רק על פני השטח, ורק סדקים שהם פתוחים על פני השטח.
מה שברוב המקרים זה לא קורה. אפשר לעשות איזה אוטומציה שרצה על כל החלק. נכון, זה מה שבאנגרים של אל על, שהיינו לפני שנתיים עשו, יש להם אנגר ענק, שמכניסים את כל הבונגים ענקיים, ובאים עם רובוט שם שעושה בדיקה של זרמי המערבולת לכל המטוס, עם אולטרסונים במקביל. איך זה עובד זרמי מערבולת? אנחנו נראה בהמשך, יש את זה בהמשך, זה נקרא זרמי מערבולת זה מצלמת רמזור אדום. המצלמת רמזור אדום זה בדיוק זרמי מערבולת. ברגע שיש לך שהרמזור, נדלק האור האדום, מופעל, יש לך שני סלילים שרצים מתחת לכביש, תמיד יש שני חריצים, שני סלילים שרצים מתחת לכביש, מתחיל הרמזור האדום, הוא מופעל זרם בתיל, זרם אנחנו יודעים לייצר שדה מגנטי, שדה מגנטי פוגע ברכב שלך שהוא מגנט, והרכב שלך יוצר שדה חילופי, יוצר שדה מגנטי בחומר שיוצר זרימה בחומר שמתנגדת לשדה המגנטי, זה נקרא אדי קרנט. והסליל השני, אם יש לך זרמי מערבולת בחומר, אז יש לך גם, זה יוצר שדה מגנטי, הסליל הבא קולט את השדה הזה על ידי זרם בתיל שמשדר לך להפיק את המצלמה. בעצם מפריע לשדה למצלם אותו? מה? אתה מפריע לשדה שעובר בין שתי הפיקים האלה? שהשדה מזהה אותך, השדה מזהה אותך, אם היה לך רכב מפלסטיק זה לא היה עובד. אם היה לך רכב מעט זה לא יעבוד. אם אתה הולך, עומד שם זה לא יעבוד. בסדר? אבל אם תיקח מוט ברזל קטן, של חצי מטר... לא אמרתי לכם, אל תעשו את זה, אל תעשו את זה. אבל אם תיקח מוט ברזל כזה ושים בדיוק על שני החריצים, המצלמה כל מטאגל. מעניין, איך זה לא קורה? אבל אל תעשו את זה. הייתה בעיה פעם שלרכבים שזה אאודי היה, שהם עשויים מאלומיניום, שאלה בדיוק שדה מגנטי לא משפיע עליהם, אבל גם זה אנחנו נפתרה. הוא עובד, זה לא מצלם רצוף. נכון, אתה צודק. כל פעם שעובר יש מנגנון שקולט, ושוב, שרכב עובר ויוצר שדה על הסליל שלי, סליל אחד משדר, סליל אחד קולט. זאת השיטה שבודקים גם צנרת, זאת השיטה באמת יעילה, אבל בתנאי שהחומר שלך מוליך חשמל. אנחנו נדבר על זה בהמשך, וגם יש לכם קורסים בהמשך של ה... אוקיי, בואו נראה קצת גרפים של אשבי. יש לנו פה בציר, שימו לב, בציר Y יש לנו את הפרקציות טפלן של החומר, ובציר X